הפיקניק היום באימא עסוקה. החבר הכי טוב הוא כלב מדבר. כלב מדבר. שלושה נערים בגריש נושם אוויר. מגרק של שלטים וסקייטים בעיר. בבחות בלינג בלינג מה בסוף יוצאים. מה בסוף יוצאים. ג'וני טס. אלה החיים של ילד ששמו ג'וני טס. מה בסוף יוצאים. ג'וני טס. אלה החיים של ילד ששמו ג'וני טס. בקיץ הזה ספיד מקול יפגוש באתגר הכי קשוח שהיה לו. תעצרו ממש שם ותסיימו את החטיפים האלה. כשומר חדש בגן הילדים, אני עשיתי בחידוי. זו הנסיעה הכי מצחיקה והכי מרגשת בכל השנה הזאת, כשספיד נלחם בנינג'ות. וואו! כן! שוטר קשוח שיצא למסע נקמה בחבורה של תינוקות בומבו. היי, תזוז מכאן, זה לא רשום בחוזה שלי. היי, זה הסרט הכי טוב בהיסטוריה של כל העולם. הכי טוב. אנחנו חייבים לראות את הסרט הזה. אני הרי כלב, אני לא עז, אבל הסרט הזה היה גרוע. ספיד מקול בסרט קומדיה? למה בכלל רצינו לראות את זה? בגלל שהבחור בטלוויזיה אמר שזה כאילו... שזו הנסיעה הכי מצחיקה והכי מרתקת בכל השנה. היי, זה היה לגמרי לא רע. יודע כבר, כל רקע גדול יכול לגרום לדברים הכי משעממים. לשמע הכי מרגשים שיש בעולם. מה שנראה כמו ירק רגיל עמד לתת לג'וני סופר כוחות בריאה חדה כמו תא. היי, זה הופך את אוכלת הגזר הזה להרבה יותר מרגשת. ג'וני לא ידע את זה, אבל שיעורי הבית שלו בחשבון יוכלו לעזור לו לפצח את סודות היקום. זה לא אומר לי ממה נקניקיות עשויות בכלל. העניין הוא שכל רקע קולי יכול לגרום להכנת שיעורים בחשבון למרגשים. אבל אני רוצה שהחיים שלי יהיו יותר מרגשים. תאר לך, כל רקע שיכול בעצם להפוך כל יום משעמם רגיל לסרט מרגש ביותר. אנחנו לא משחקות עם הענבים. אנחנו רק עושות ניסויים. ממש לא חשוב. ועכשיו, החיים יכולים להיות משעממים וקולות רקע הם מרגשים. אתם כאילו גיוניות, נכון? אז, מה עם המצאת דבר של כל רקע כזה שיוכל להביא התרגשות אמיתית לחיים שלנו? כך שכל יום ויום תהיה הנסיעה הכי מרגשת בכל השנה. זה רעיון מעניין מאוד, ג'וני, אבל זה בלתי אפשרי מבחינה מדעית. נו טוב, אז אני מניח שאתן לא תככבו בקומדיה הרומנטית בחיים האמיתיים שלכן כשגיל ממש גר לידינו. תעזור! תראה מה אפשר לעשות! שימו לב, כל רקע 9,000. בני אדם משתמשים רק ב10% של תכולת המוח שלהם. אז קוף רייש 9,000 משתמש ב90% נותרים כדי לחבר גלי מוח חזקים שבעצם משנים את ההתנהגות של בני האדם. כל מה שצריך לעשות זה לדבר בתוך זה. הקיץ הזה, כלב אחד ילמד את המשמעות האמיתית של הנשמה. בכלב מאותר קבוצה. תנו לי דלת, תנו לי בב, תנו לי קוף, תנו לי יוט. מה קיבלנו? טוקי! עכשיו זה היה מוזר, אבל אני מרגיש נמרץ. ויפה. יש לו גם מצב אוטומטי. הוספנו לקופרי 9,000 כמה טריילרים של סרטים שמבטיחים שהיום שלכם יהיה הרבה יותר מרגש מתמיד. תוכלו לעבור בין אקשן לאימה לקומדיה רומנטית. הבנות ויתרו על האהבה עד שגיל מהבית השכן הבין שיש להם המון דברים משותפים, כי שלושה אטומים הידרוגנים. גיל! שלום בנות שאוהבות מדע, ממש כמו שאני אוהב. אתן רוצות אולי להצטרף אליי לבילוי אחר צהריים של עשיית דברים שיש לכולנו במשותף. אחר כך, ג'וני. זה יהיה כזה טוב. לג'וני נמאס מהנסיעות הארוכות לבית הספר, אז היום בבוקר הנסיעה שלו תהיה טיפה ארוכה יותר. היי! רק שנייה. נחמד. הלוואי והיית בא איתי לבית הספר, בגלל שאני אעשה חיים משוגעים בבדיקת המצב האוטומטי שלו. ג'וני, תוודא שאתה חוזר מיד אחרי הלימודים הביתה. הערב זה יום של ציץ בשר טעים.
מאיפה הסקת את הלימוזינה? מצאתי אותה. ופשוט פותרים את שאלת הפאי. בעולם שבו המורה העלה את השעמום לרמה הכי גבוהה, ג'וני בקרוב יגלה שהפאי היחיד שהוא צריך לפתור הוא פאי של פיצה. אז, גיל, מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? לצאת לרקוד, לשחות אולי? להסתכל בעננים ולחלום? לא. חשבתי שאולי נוכל לשחק עם אוסף הארנבים שלי. נכון שזה נהדר שיש לנו כל כך הרבה דברים משותפים. זו יכולה להיות ההמצאה הכי מדהימה של סוזן ומרי. אז תן לי אותה. מה שהתחיל כאחר צהריים רגיל לגמרי עמד להפוך להרבה יותר מגניב. מי רוצה גלידה בחינם? לגלידה בחינם יש טעם טוב יותר מלגלידה שצריך לשלם עליה. היי, תיזהר עם הגלידה. זה לא יפגע בו בכלל, נכון? בעולם הקולנוע קרוב אליכם, דירוג PG-13, ספיד מקול, האהבה הייתה ממש קרובה, קוף, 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 בכל העולם. מה? בכל מקרה... ג'וני הקטן ידע שהוא עומד להיחטף על ידי הנינג'ו. כאילו מה? הגלידה עשתה קצר והוא תקוע על מצב אקשן! או, זה ממש רע. תמות! וזו שכאן זו שרלוטה, וזו כאילו רייצ'ל, היא הכי אהובה עליי. לשחק עם ארנבים עם חברים חדשים זה כיף! כן, המון המון כיף. כן, אבל אנחנו צריכות ללכת עכשיו כדי למצוא את האח שלנו ולפרק את ההמצאה הקטנה שהכנו. לא נכון, אני גם מת על המצאות קטנות. שימו לב לארנב, בו 9,000. הוא אוהב אתכן. זו את ג'וני! ג'וני! אבל איך נטפלו בשוטר הקשוח שיצא למסע לקמה? לא, לא, לא את השוטר הקשוח! שניכם עומדים ליפול! חכו! אתם לא רוצים לעשות עוד דברים מדעיים יחד כזה? לא! אוקיי, אז בואו נלך לרקוד! תראו! יש לנו אפילו את אותן שמלות בדיוק! וחבורה של תינוקות טורבו. רוצים סוכריות? סוכריות, כן, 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 כן. אנחנו חייבים למצוא את סוזן ומרי! תחזרו הנה, בנות, שיש לי כל כך הרבה דברים משותפים איתך. אנחנו צריכות ללכת לשיעור בלט, אז תלך הביתה. ביי! אבל אני גם ממש אוהב שיעורי בלט! איפה היית? כל רגע 9,000 מתקלקל! הנינג'ות, השוטר, הקשוח והתינוקות טורבו רודפים אחריי! אל תשבור את זה, אחרת ההשפעות שלו יכולות להפוך לביתי הפיכות! חייבים להתחיל אותו. תיקח את המברג ותפתח את החלק האחורי שלו. הנאה שיש בהכנת קצית בשר. יש כבל כחול שרץ לאורך כל המכשיר הזה. מצאתי אותו. אל תיגע בו. אוקיי. יש גם כבל צהוב שמחובר לטרמינל אדום קטן. אל תיגע גם בו. ועכשיו תעביר את הכבל הירוק על הטרמינל האדום כדי לאלץ את חול. אוקיי. אני מקווה שזה יצליח. למה אני עומד על המדרכה לבוש בסמלה כמו פיית השיניים? כזה מוזר. להתראות בנות שבחיים לא ראיתי קודם. טוב, זה היה די פריקי. עבודה טובה, ג'וני. ועכשיו נהרוס את הדבר הזה אחת ולתמיד. ילדים, תרדו לאכול ארוחת ערב. זה ערב בסיס המסע שלי. וואו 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 ווא
בעולם שבו קציץ הבשר של אבא היה יבש ממש כמו מדבר באפריקה, ילדי טסט אמרו לערוך את המסיבה הכי גדולה בחיים שלהם. אוקיי, זאת מסיבה. כן, פיצה גדולה. מספרים שההתחממות העולמית מקטינה את האוכלוסייה של הפינגווינים. כשגושים ענקים של קרח נמסים, כדורי הפרווה הקטנים שלא יודעים לעוף מאבדים במהירות את הבית שלהם. הצלו! הצלו! אנחנו תחת! התקפה! פינגווינים! פינגווינים! בכל מקום! הצלו! לא מאמין! זה כבר התחיל! סיום הקרחונים, הקרב על כדור הארץ הכפור. זה משחק אונליין שממומנה לידי הצבא שלנו, וזה כזה גדול, וזה המון אלימות, וזה גם בחינם. אבל כתוב כאן שאתה צריך להיות בן 18 כדי לשחק ומוכן לשרת בצבא למקרה של מקרה חירום לאומי! ועכשיו אני כזה! טוב, זה מה שהם חושבים. אתה עומד להיכנס לצרות, אתה לא מבוגר מספיק כדי לשרת בצבא, ותיזהר, הנה מגיעים הפוגשים מהחלל! אמרתי לך שהמשחק הזה אדיר. זה כמו קרב אמיתי על כדור הארץ הכפור. אדוני, אתה חושב שהבאנו מספיק חיילים? אנחנו נלחמים נגד אויב קשוח שבחיים לא נלחמנו בו בעבר. אנחנו נלחמים עכשיו בפינגווינים! ואני די בטוח שאוכל לנצח את הרימת הציפורים חסרות המוח האלה! הו! לא חשבתי שזה יקרה! אנחנו בסדר. אנחנו צריכים עוד חיילים לסגת! לסגת! קיבלתי את הניקוד הכי גבוה! אני חושב שאם היית נקרא עכשיו להתגייס, היית לגמרי בועד וקם... היי, אתה ג'וני טסט, זה ששיחק בקרב הקרחונים אונליין והשיג את הניקוד הכי גבוה ואמר שהוא בן 18. בדיוק אכלנו אותה בתפוסה נגד פינגווינים קשוחים ואנחנו רוצים לגייס אותך, בוא נזור. שמע, אתה מצחיק, אני לא באמת בן 18, אני בן 11. אופסי. זה מה שכולם אומרים. אני אומר לך שאני בן 11, אני רק רציתי לשחק במשחק הזה. ג'וני גויס לצבא! ועכשיו, ארגנטינה נמצאת רק במרחק של 1,200 קילומטרים מאנטרקטיקה. כשההתחממות העולמית ממשיכה, אנחנו מעריכים שיותר ויותר פינגווינים יתחילו לחפש להם בית חדש. למות! תצילו את החיים שלכם! בלתי אפשרי! לא ייתכן שזה קורה! טוב, הנה בבקשה, הפינגווינים כבשו את ארגנטינה וכל העולם יהיה עכשיו הבא בתור. לא, אם נוכל לאמן ולצייד דור חדש של סופר חיילים ולהפיס את האויבים האולטימטיביים האלה עם לוחמים אולטימטיביים! אני רק בן 11. אנשים, העולם עומד מול האיום הכי גדול שהיה לנו! פינגווינים! והם באמת כועסים על ההתחממות העולמית והם גנבו מאיתנו כמה נשקים ועכשיו הם מנסים הם מנסים להשתלט על כל העולם. פינגווינים? אנחנו מפסידים לפינגווינים? זה אויב לא צפוי בהחלט שחזק פי 3 מיליון ואין לו מה להפסיד. אתם תעברו אימונים למשימה החשובה הזאת וכולנו יחד נפיס את האויב הנורא הזה. שיהיה בהצלחה. אני לא אמור להיות כאן בכלל, אני צריך להיות בכיתה ה' שלי ו...
זה ממש כמו במשחק הזה, רק שזה אמיתי. ג'וני אוהב. היה! ג'וני גויס והוא נמצא עכשיו בצבא, וכל זה קרה באשמתכם, ואתן חייבות לעזור לו! לא, אני צריכה לסיים את מפוצץ בלינג בלינג החדש. אם יוג'יני יבוא לבקש ממני דייט איתו, אנחנו פשוט נזבזב אותו, ואז הוא יהיה מום ל-24 שעות. וזה לא מחיף. הוספתי את החלק הלא מחיף. סוזן טס! תצאי לדייט איתי! אתן לא תעזרו לג'וני שנמצא בצרות? אז אני אכניס אתכן לצרות! איך? איך סובת יכולת הדיבור שלי בפני אבא שלכן? ואכניס אתכן לצרות כי יצרתן כלב מדבר כמוני! הוא עובד עלינו. קול! אתם תעברו אימוני סימולציות שם, אתם תלחמו נגד צבא רובוטים במתקן שלנו! מתקן אימונים הכי מפואר, שעלה לנו זיליוני דולרים ועוד כמה גרושים. ורק החיילים הכי חזקים שלנו יבחרו למשימה הזאת. זה יהיה כיף גדול. ועכשיו, דיווח מיוחד ממלחמת הפינגווינים. תסלח לי. דוקי שלנו הרגע דיבר. לא, הוא סתם נחלק. אני אחפש אונליין ואבדוק מה נוכל לעשות. אוקיי, אתה ניצחת. אבל אנחנו אפילו לא יודעים איפה ג'וני כדי שנוכל להציל אותו. אבל כוחות מיוחדים עוברים אימונים עכשיו כדי להביס את הפינגווינים הקשוחים ולמנוע מהם לכבוש את העולם כולו. וואו, כן! אוקיי, אני אכין עוד שני מפוצצי בלינים. תאכלו את זה! בויה! חזה! מי החייל הזה שם? הוא כזה מדהים! וואו! לא אמרתי לכם שהמתקן הענקי והיקר הזה שלנו היה שווה את כל המיליונים שהשקענו עליו? תמצא את ג'וני ותקפיא אותו! ואז אנחנו נגרור אותו הביתה ונטפל בו אחר כך. מי הלוחמים הקשוחים האלה? אלה לא שייכים לנו? תעצרו את הלוחמים הקשוחים האלה! עכשיו אנחנו המטרות! תיכנו, אנחנו לא רוצים לפגוע בכם. כן, גם אנחנו לא מותק, תקפיא אותם! קבלו את זה! תעצרו, חיילי האויב! אל תזוזו. ג'וני, אלה אנחנו, באנו להציל אותך! אבל זה כזה פיצוץ פה! תרתי משמע. כן, אבל אתה לא יכול לצאת למלחמה, אתה בן 11. מה קורה כאן בדיוק? מי אתם? ועם הנשקים המדהימים האלה נעיף את כל הפינגווינים! אבל אלה ילדי טסט וחבר שלהם עם ההפרעה הזאת בשיער. ג'וני, מה אתה עושה כאן? נרשמתי למשחק הוידאו, מה שבטח לא הייתי צריך, אבל אמרתי לסמל שאני רק בן 11. הוא אומר אמת, סמל! הוא זמנית קצת כפור, אבל הוא יהיה בסדר בעוד יממה. אנחנו בצרות עכשיו. לא, ג'וני, אתה לא בצרות עכשיו, אבל כל העולם כן. כשהפינגווינים הקשוחים האלה מסתובבים חופשי ואף צבא לא יכול להילחם בהם, זה נגמר. אמרתי שאני בן 11, התכוונתי ל-18. אנחנו גם ל-18. נו טוב, זה נוגע לליבי ילדים, אבל ברור שאני לא יכול לתת לכם לשקר בקשר לגיל שלכם כדי שתוכלו לשרת את המדינה. למה לא? אתה צודק, ועכשיו תלבשו את חליפות הקרב האלה ותביאו לי עוד כמה מפוצצי בלינג בלינג. אנחנו צריכים לנצח במלחמה נגד הפינגווינים. כן, אני! תכוונו את מפוצצי בלינג בלינג למצב אוטומטי ונקווה שנצליח לעשות את זה. אני צריך שתחתום על זה שאומר שזה בסדר שפספסתי את הלימודים היום. ברור, אין שום בעיה. הנה, קבלו את זה! וגם כמה מאלה שכאן! אוהבים את זה? טוב, יש לי עוד כאלה! היי, הנה אחד שמוכסה בשוקולד בשבילכם! עשינו את זה! ניצחנו! אבל למה אני מרגיש כזה גרוע? בגלל שהם בכלל לא עשו את המלחמה הזאת, ג'וני. לא. הם רק רצו לחפש עוד אדמה בגלל שהם מאבדים את האדמה שלהם כאן. גם אני מרגיש גרוע. אבל מה נוכל לעשות? זה לא כאילו שנוכל פשוט להעביר אותם למקום נחמד יותר, כפוי יותר וכיף יותר. ברור שנוכל. כל נזר. והנה הלך לי כל התקציב של הצבא. טוב, גנרל. הוא
אולי באת את מתקן האימונים האולטרה מודרני ששווה המון מיליונים וזה? ג'וני! זה לא גורם לי להרגיש טוב יותר. אבל אתה הגנרל שניצח במלחמת הפינגווינים הראשונה בעולם. או, באמת? גנרון? נהדר, אני אעניק לעצמי מדליה.